סיכום. שלב ג' תנועת הידיים ונשימה. בכל התרגיל יש לבצע לפי סדר הקצב, ומתי שמרגישים בטוחים לעבור לקצב הבא. הקצב התחלתי, הקצב בסוף. תרגיל 1. ידיים בלבד מחוץ למים. תרגיל 2. תנועת ידיים וראש מחוץ למים. תרגיל 3. ידיים וראש עם גלגל או חישוק. תרגיל 4. שכיבה על שפת הבריכה. תרגיל 5. עמידה במים. תרגיל 6. פעמיים ידיים פעם אחת ראש עם בננה במותניים. תרגיל 7. ידיים וראש עם בננה במותניים. תרגיל 8. ידיים וראש עם בננה ברגליים. בהצלחה. נתראה בשלב הבא. סיכום. שלב ד' שילוב כל התנועות. הקצב הוא ידיים, ראש, רגליים, ולחכות. ידיים, ראש, רגליים, ולחכות. כפול 10 פעמים, עד להבנת התנועה. תרגיל 1. שילוב עם בננה בקצב איטי. תרגיל 2. שילוב עם בננה תנועה חלקה. תרגיל 3. ידיים ופעמיים רגליים בלי מצור. תרגיל 4. שילוב בצורה חלקה בלי מצור. בהצלחה. נתראה בשלב הבא.